יצירה מקומית, שמחים ששבתם אלינו. שלום לצלם איתמר גרינברג. שלום, תן. כמה כיף שבאת. אנחנו עוד מעט נדבר על צילום תת-מימי, אבל נפתח עם קרושה. שלום, כלנית בנימיני. שלום וברכה. איזה כיף שבאת לאולפן והכנסת את כל, את כל הצבעוניות המקסימה הזו. אז איך זה התחיל? זה התחיל בבית הספר בגיל 11 בערך, בשיעור מלאכה אז היה. היה כלכלת בית, מלאכת יד. כן, אז נחשפתי לסריגה, והתאהבתי, פשוט כיף. ובמשך השנים שכללתי את הדברים, התמקדתי ביותר בתחום מסוים של הסריגה. מה זה תחום מסוים? את עובדת במסריגה אחת? מסריגה אחת, מסריגת קרושה, שזו טכניקה אחרת משתי מסריגות. טכניקה שאפשר להגיע להרבה יותר דברים מיוחדים. מה היא מאפשרת בעצם? היא מאפשרת יותר גמישות בעבודה, היא מאפשרת יותר חשיבה וביצוע. בשונה משתי מסריגות, שדי קשה לחשוב מה עושים, לתכנן בראש. זאת אומרת, את מתחילה עבודה, את כבר יודעת מה יהיה שהיא תסתיים, או ש... כאילו, איך היא תסתיים, או ש... אני מדמיינת משהו שאני רוצה, ואני מנסה, ועד שאני מצליחה להגיע למה שאני רוצה. זאת אומרת, היותר קל, בטכניקה הזאת, יותר קל להגיע לדברים שאנחנו רואים בדמיון. זאת השיטה הזאת של הכפלת השיניים? העיניים? זו שיטה, זו מסריגה, מסריגת וו, מסריגה אחת קצרה עם וו, וכן, סוג של הכפלת שיניים, עיניים. ואת עובדת עם סקיצות או ש... גם וגם, יש דברים ש... יש תרשימי סריגה ויש דברים שלא. ואיך בעצם הכל התחיל, נהיה העסק? הייתי קוסמטיקאית המון שנים. וזה, הסריגה הייתה התרפיה והתחביב, פשוט. וכשהתחיל דן הפייסבוק, משתפים, שיתפתי בתמונות וקיבלתי מחמאות, וגם הזמנות, התחילו לבוא הזמנות לעבודות. והחלטתי שאנחנו נעשה איזשהו שינוי, ונעשה, נפתח משהו חדש. ועזבתי, סגרתי את הקליניקה ועברתי לעבוד רק בזה. זהו, מזה אני מתפרנסת. מקסים, יש עכשיו אבל איזה טרנד חזרה לסריגה. נכון, נכון. המון נשים פתאום מתחילות לסרוג. נכון, אני מלמדת גם כן המון נשים, המון ילדות, מגיל 11 ככה מתחילים כבר ללמוד, שיעורים פרטיים אצלי או סדנאות. עכשיו החזרה תפסה מאוד תאוצה בנושא הטריקו, הצלצלות טריקו גם, שבמקרה לא הבאתי. בואי נדבר אבל בעצם על, על הצמר ב, בישראל, שאנחנו מדינה כל כך חמה, אז זה בעצם עונתי. למרות שיש לך פה חצאית מהממת, שהבת שלי זה תמות כותנה. עליה. זה כותנה, זה קיצי. שבעצם, את אומרת, זה לא צמר, זו כותנה. זו כותנה, 100% כותנה. והקשת הזאת, זה פשוט מותק של דבר. ומחירים, אני חייבת להגיד, שווים ושפויים, החצאית הזו שיש בה המון עבודה. 70 שקלים? כן. מדהים. אז בעצם אנחנו מחפשים כלנית בנימיני באינטרנט. בפייסבוק, כלנית צריגים מעוצבים, ואפשר למצוא את כל הדגמים. אפשר לבוא לשיעורים, אני נמצאת בחולון אמנם, ואני מלמדת בכל הארץ. ואפשר גם להזמין? אפשר להזמין. זאת אומרת, להגיד, אני רוצה את החצאית הזאת בגוונים אחרים? בגוונים אחרים, במידות אחרות. אפשר לעשות כל מיני דברים אחרים שבהזמנה, אני עובדת הרבה בהזמנות אישיות. לא מזמן היה ביד ושם, הייתה תחרות של כרזות, ומישהי ביקשה בשביל התחרות שאני אצור לה מגן דוד צרוג, כמו הטלאי הצהוב שהיה. גם את זה עשיתי. זאת אומרת, אין ספור דברים שאפשר לעשות. מקסים, כלנית, תודה רבה, כיף שבאת. תודה רבה.